טוב, אנחנו פה באצטדיון האתלטיקה עם מספר אחת בארץ, גבריאל אלבז, בהשלכת כידון. גבריאל, בן כמה אתה? 15 וחצי. מתי פעם ראשונה השלכת כידון? מתי התחלת? לפני 10 חודשים. לפני 10 חודשים וכבר מקום ראשון? מתי הייתה התחרות האחרונה? לפני שבוע-שבועיים. לפני שבוע-שבועיים. כמה זמן אתה מתאמן עם מיכאל? 10 חודשים. 10 חודשים עם מיכאל. יפה, בתחרות שהתחרית זה עד גיל 17, נכון? מה עשית לפני שהתחלת להשליך כידון? כלום. אף פעם לא התעסקת בספורט, רק לפני 10 חודשים? כן. ואיך בעצם הגעת לספורט הזה? כי בבית ספר התחלתי להתעניין בזריקות כל מיני. שלחו אותי לאתלטיקה. יפה מאוד, ומה השאיפות שלך בתחום הטלת כידון? די רחוק. בואי נתחיל, מה בטווח הקצר בשנה הקרובה השאיפות שלך? לשבור את שיא ישראל לבוגרים? כן, לגיל שלי. לגיל שלי, לעד גיל 17? כן. ומה השיא? 62. ומה השיא שלך? 49 בינתיים. זאת אומרת שאתה צריך 13 מטר השנה, נכון? כן. ומה לטווח הארוך, מה השאיפות שלך? שיא ישראל בוגרים. לונדון 2012 מדגדג לך ככה להשתתף? יש שנה הבאה גם צרפת. בצרפת אתה מוהל שתף? מה יש השנה הבאה בצרפת? שנה הבאה, שם איזה אליפות עולם, לא יודע. באיזה כיתה אתה עכשיו? טט. יפה מאוד, שיהיה בהצלחה. תודה רבה.